אני מתקן תמיד בטיולים שאני עושה באזור, אני מתקן איזשהו מושג משום מה שהשתרש לצערי בביטויים הגיאוגרפיים שאנחנו נותנים לתאר תיאורים גיאוגרפיים את הארץ, הרי שאת בקעת הירדן אנחנו מועצה אזורית בקעת הירדן מגיעה עד כמעט למעלה בגב ההר. למעשה היישובים העליונים שנמצאים על ציר אלון שעליו תכף גם כן נדבר, גם הם תחת הכותרת בקעת הירדן. אלא שמה לעשות, בקעת הירדן כשמה היא תיאור גיאוגרפי של בקעה. בקעה היא שטח שנקרא השטח המישורי שאנחנו רואים את עצמנו, תחומה בצורה מאוד ברורה בין שני ערים. ברגע שמתחיל בקצה של הבקעה להתרומם הר, נגמר הבקעה, מתחיל להתרומם הר. ואם ככה, מהצד השני אנחנו רואים את עבר הירדן, וכאן אנחנו רואים את ההתרוממות של ההר כלפי מערב, ולמעלה, זאת אומרת, ההמשך עם מדרגת אלון. זה שייך לי. שייך לך, בסדר. זה שייך לי. אוקיי, שייך לך. רק להזכיר לכם, בקעת הירדן, למטה, כאן אנחנו נמצאים במדבר או ספר השומרון, ועל זה ידבר חזי אורן. זה פשוט לסכן לכם את ה... אנחנו לא קוראים לזה בקעת הירדן, אנחנו לא בבקעה. אתם יושבים עכשיו בתוך בקעה. יפה. למה אין מה? איך נקרא למטה המקום הזה של בקעת הירדן? אז לפני שאנחנו נגיע למקרא, אנחנו רק נציין שהוא נקרא היום המקום הזה. נקרא הפקק השומרוני. למה הפקק השומרוני? בקעת הירדן היא בקעה שרוחבה בנקודה הרחבה ביותר הוא כ-10 קילומטר, ובנקודה הצרה ביותר כ-3 קילומטרים בין בורדות הרכס הזה שנמצא כאן בעבר המערבי של הירדן לבין המורדות שנמצאים במזרח הירדן. אנחנו רואים את הגבעות האלה שנמצאים כאן באמצע, בתוכן נמצא למעשה עבר הירדן, זה נקרא אזור, והשטחים המישוריים משתי הצדדים נקראים אור הירדן. זאת אומרת, הקטע הזה כולו בקעת הירדן מחולק לאיפה שהירדן עובר בעצמו מאוד מפותל, ביטולי הירדן, לבין השטחים המישוריים שמהצדדים שלנו. השטחים הללו באזור המערבי של עמק הירדן הם יותר צרים מאשר באזור המזרחי. זאת אומרת, אם לוקחים, מודדים את השטח שמי אחד שההר המזרחי מסתיים ויורד לכיוון בקעת הירדן, עד לכיוון בקעת הירדן, המישור בצד המזרחי ברוב המקומות, חוץ מאזור אחד באזור יותר דרומי, חוץ באזור של באזורים האלה הצד המזרחי הוא יותר גדול. זאת אומרת, בצד המערבי יש לנו שטח קטן, עד כדי כך קטן, שבין אנחנו רואים כמה ממש קרובים אל הירדן. האזור הזה, שהוא בגלל שהוא צר, הוא מהווה מה שנקרא נקודה צרה למעבר בעמק הירדן, נקרא הפקק, יוצר איזשהו כביכול פקק, השומרוני, משום שכאן מורדות השומרון מלמעלה, מהערים של תביר ורכס גידונים, ועד לכאן עם איזשהו כמובן נחלים שחוצים בדרך, ואדי אברה, ציר אלון ונחל תרצה, אלה מיורדים עד לכאן. לכן זה נקרא הפקק השומרוני. מדוע באמת הצד המזרחי של הירדן, המישור המזרחי, הוא יותר רחב, יותר גדול? זה הסיבה, משום מפנה הגשם. מה שקורה, הגשם יורד ממערב. הצד המערבי של הערים, של רכסי הערים, סופג הרבה יותר גשם. לכן הנחלים המערביים של ארץ ישראל הם יותר שופי מים. הקישון, הירקון, קנה וכולו וכולו, מעיינות המערביים הם מעיינות הרבה יותר שופי מים. הנחלים שם סיבה יותר חזקה. לעומת עוד כאן בצד המזרחי יש נחלים, אבל השפיעה שלהם היא חלשה יותר, מפעמים עולתית, בעיקר נחל תרצה, חוצ'ון מצאל ובזק. לעומת זאת, הצד המערבי של הערים מעבר הירדן, שם יש נחלים ממש רציניים, כמו היבור, הארנון וכולו וכולו, הירמוך. מה שקורה, שהסחר של אותם נחלים יורד ביותר ובכלל יותר חזקה, ממלא את המישור, הוא דוחק לאט לאט את הירדן. אם בוחנים את הירדן העתיק, רואים שהירדן זז, ועושים את דברים על זה, רואים שהירדן זז מערבה, בשיעורים קלים מאוד, שבמשך אלפי שנים מגיעים לשיעורים רחבים, וככה הצד המזרחי למעשה יותר ארוך בגלל השפק, מרבצי השפק שאותם גרופת נחלים שמגיעים.
באמת אנחנו מגיעים לנחלים, ושאם מולנו אנחנו רואים את הערים שמולנו רכס הרי ירדן, הרי גלעד והרי מואב, הרי אדום נמצאים כמובן בחלק היותר דרומי, באזור הדרומי של ים המלח, באזור של יד הים, מזאת דיגת הים, באמצע ים המלח, וכאן אנחנו נמצאים על רכסי מואב, וגלעד, מואב, גלעד, גלעד, הנחל הזה למעשה הוא קורט בין הרכס הנקרא לו הדרומי שבין הרכס הסבודה הצפוני. ומזכירו את המילה קריטה, כי תכף נשליך ממנו על איזשהו נחל אחר שנמצא באזור שלנו. אני אגע בו תכף בכמה מילים. ליד אותו מעבר, מעבר ימוך נקרא לו, כל האזור הזה שנמצא מולנו אזור מפתח מאוד בכניסה לארץ ישראל מעברות הירדן, יש לו שם מקראי. השם המקראי הוא מופיע במספר שמות. איך אנחנו נתחיל מהפעם הראשונה שאנחנו רוצים? לוט ואברהם נפרדים, לפני זה לוט נושא את עיניו, וירא את כיכר הירדן. היכן לוט הביט אל עבר כיכר הירדן? אנחנו יודעים שזה היה בין האי ובין בית אל, בית אל מוכרת בוודאות, האי עם השערות כאלה ואחרות, אבל בוודאי שהיא נמצאת באזור בית אל. מגילה החיצונית לבראשית נפטרת אפילו אחידה עוד יותר, כי הרי מי המקום שבית אל נמצאת לא רואים ממש את הכל. מגילה החיצונית לבראשית וההיגיון הגיאוגרפי שלנו שולחים ברגליים ורואים את זה, ארבע על חצור, 1016 מטר מעל פני הים, בהחלט רואים את כיכר ירדן. בהמשך כתוב ויהל עד סדום. מה זה ויהל עד סדום? כמובן שכבר אמרו לפני, אבל אני אזכיר דווקא את יואל אליצור שזכינו שבוע שעבר לעשות איתו טיול השקה לספר שלו מקום בפרשה, ששם הוא מדבר בדיוק על זה. ויהל עד סדום זה לא שהוא יסתכל עד סדום, ויהל אחרי שהוא בחר את כיכר הירדן והוריד לשם את פועליו, הרי שתנועת האוהלים נדודה הגיעה עד סדום. ואם כן, כאשר לא תסתכל לעבר כיכר הירדן, זה משהו רע, ולכן אנחנו מבינים שהשם מתראים אותו. כיכר הירדן. שם נוסף בהמשך שאנחנו רוצים למקום הוא מעברות הירדן. מעברות הירדן שנמצאות באזור הזה, יש מספר, בגלל הפיתולים הרבים של הנחל, יש בהם מקומות ואזורים שבהם יותר קל לחצות את הנחל או לבנות קשרים קלים יותר שיחצו. המכשול הטיפוגרפי של הירדן כנראה כאן הוא הרבה יותר קל לחצייה מאשר באזורים הישרים שלו שבהם המים אולי זורמים יותר מהר, אולי המזרח יותר גבוה, מכל מיני סיבות שלא המתקה. ולכן מאז ימי קדם ועד היום הזה, מעבר אדם ומעבר יבוק ומחניים וכולו שנמצאים באזור הזה עם מעברות הירדן. ולכן מעברות הירדן זה עוד שם מקראי למקום. שם נוסקף שאני אזכיר בקטנה לפני שאני אגיע לשם הגדול, גם כן נקוח מתוך ספרו של יואל אליצור מקום בפרשה, שמדבר בפרשת ויחי על ניסיון לזהות את גורן האטד, המקום בו היה אבל גדול למצרים בלוויה של יעקב אבינו. מוזכר שאת הדרך לגורן האטד הם עשו בעבר הירדן. מה זה עבר הירדן? הרי עבר הירדן, מה, איזשהו מסע קצת לא מוזר. מעבר, זאת אומרת, ממצרים הם עוברים לחלק המזרחי ושוב לחלק המערבי. מסביר יואל אליצור באמת בהחלט, ואני תכף נתעסק אותו עם עוד הוכחה, כשאנחנו אומרים עבר הירדן, לרוב כשזה מתייחס לסיפור ספציפי, אז זה תלוי אם אנחנו נמצאים, הסיפור נמצא בצד המזרחי, אז עבר הירדן מדבר על העבר המערבי. אם אנחנו מדברים על בן אדם שנמצא או על מקרה שהרה בצד המערבי וכתוב שם לעבר הירדן, כמו ההימלטות של נתיבו של דוד וכולו לעבר הירדן, מתכוונים לעבר הירדן המזרחי. אך פעמיים או שלוש במקרא מוזכר עבר הירדן כשם כללי, שדווקא היגיון לא אומר לנו לעבר הירדן איזה, משמע
שעבר הירדן היה כינוי לבקעת הירדן, או למקום הזה, עבר הירדן. ישמו כן, זה יכול להיות הצפוני, זה יכול להיות המערבי, זה לא משנה. הוכחה לדבריו, אני יכול להאמיר שכתוב, בעבור הירדן. מה זה בעבור הירדן? היה צריך לתתות במעברות הירדן. עבור מעברות יכול להיות היגיון לשוני אולי, אבל עבור הירדן יכול להיות. אני אומר שאולי קראו מעברות הירדן, או בכלל למקום הירדן, כמו שהיא טועית, הדוקטור ימלא ליצור, עבר הירדן כשם כללי. אני לא אעריך במאמר שלו, אני ממליץ לכולם לקנות את הספר לרכוש, לא שאני עושה לו פרסומת, אבל באמת אחד הספרים המרתקים עם מחקרים בנושא של גיאוגרפיה תנכית. אני אגיע ואני אקצר קצת בכל השאר השמות של המקום, ואני אגיע לתיאור שנקרא עמק סוכות. אז עמק סוכות מוזכר במספר פעמים בספר תהילים, בסוכות ומסוכות הנבל. כמובן אני מדבר דווקא על נושא ספציפי מסוים, וכל אחד מהם שנוכל להשלים את כל האזכורים של עמק הירדן. שלמה המלך בונה את בית המקדש וצריך למקום גם כלי ברזל, נחושת. לא נחושת קלל, אדוני. ברזל, נחושת, לא גמר. לשנות בעמוד ענן. כן. נחושת קלל. שימו לב להבדל, לקו הזה של השבר הסורי-אפריקאי, האזורי המחצבים שלנו של נחושת ותמנע. והצד השני, 90 קילומטר צפון, אנחנו מדברים על נחושת שנחצבת שנלקחת פה ב... והמקום תמשיך עכשיו רגע, אתה קצת הקדמת אותי אבל אני כבר אספר פה עוד אני אספר פה עוד אבל איזשהו מושג שהוא קשור אני לא ארחיב שוב פעם אנחנו לא נמצאים פה באיזשהו הרצאה או מאמר של שעה אבל במחקרים ידוע שהלוח המזרחי כאן שנמצא מעלינו מהצד השני שלנו לא, זה בצורה קטנה מאוד, שנייה אחת הלוח המזרחי והלוח שאנחנו יושבים עליו לוח טקטוני עם שני לוחות שנזזים זה במקביל לזה, כאשר הלוח המזרחי זז יותר קדימה, יותר מהר, כלפי, פחות או יותר, צפון, צפון מזרח, מאשר הלוח המערבי. לפעמים, באותה תזוזה, נוצרת הנגיעה בין הלוחות בשבר סורי-אפריקני, והיא זאת שגורמת לריבוי רעידות האדמה שנמצאות כאן. אחד מהדרכים שעלו על התזוזה הזאת שכאן, בלוח המזרחי, יותר מהירה מהלוח המערבי, הוא שיש אזורים גיאולוגיים, מחשופים גיאולוגיים, מקצבים וכולו, בצד המזרחי, שזהים לחלוטין לאותם מחשופים מהצד המערבי, אבל כבן, איך? כמה עשרות, בין 90 ל-70 קילומטר קדימה. זאת אומרת שכנראה גם מעריכים, וזה מחקר אגב חדש, שנערך דווקא בלוח אחר, אבל משליח ללוח שלנו, שבעיתים מסוימים בתולדות כדור הארץ, התזוזות היו מהירות יותר. בוא נמצא רגע, אני רק רוצה, למה אני אומר? כי פונון, מה שהזכיר עכשיו חזרי, תקרא את זה, שנייה. כבר מסיימים. לא, בין סוכות. כן, ואת כל הכלים האלה אשר עשה חירם למלך שלמה בית השם נחושת נמורת וכיכר הירדן יצקר במעבר האדמה בין סוכות ובין צרטן והיה לך שלמה את כל הכלים מרוב מאוד מאוד לא נחקר משקל הנחושת. חבר'ה, שתי מילים לגבי זה. את מכרה תמנע אנחנו מכירים, מכרה נחושת. היום מדברים על פונון שנמצאת שם. יכול להיות שפחות או יותר בין שתי התקופות האלה, כשאמרנו שהלוח זז, מכרות הנחושת היו כאן, מחצבי הנחושת היו כאן. אני אקצר כמו שאמר חזי, ביקש 3 דקות. היו כאן, בין סוכות. עכשיו, איפה סוכות? סוכות וצרטן הזאת. נתחיל עם סוכות. סוכות שאנחנו מכירים, הראשונה במקרא, היא זאת סוכות שקרא לה יעקב על שם הסוכות שבנה, למקנה הוא עשה סוכות. ככל הנראה אבי אבות הדיר או הרפת, הבתים היהודים לצום. גם על זה יואל אליצור מסביר שלפעמים שם הוא לא שם כי באמת מכאן הקימו והלאה, אלא איזשהו פרשנות לשם שכבר קיים, ניסיון להכניס עוד נופך אגדתי. סוכות הזאת נמצאת אבל מעבר לירדן, אחד מעבר לירדן, זו עתה בשני טילים עיקריים, אחת אני אזכיר, הזיהוי הפחות מקובל, דיר אכסן שנמצאת מזרחית, צפונית מזרחית ליבוק, וסוכות נוספת שנמצאת כאן, ממש למרגלות היבוק, דיר בתל שנקרא תר דר העלה, מבוסס על המשנה בשביעית, שחזל, אומרים שם סוכות דר אלה, ואם כן, יש איזשהו קישור שמי,
הממצא הארכיאולוגי בשני הטילים מתאים מבחינה גיאוגרפית הגיונית יותר כאן, כי מעבר סוכות יותר קרוב למעבר סוכות, אבל רבותיי, זוהי לא סוכות שבה מדבר הכתוב בין סוכות ובין סרטן. לפני כ-100, בערך באלף, במאה ה-19, מסתובב כאן נוסע בשם ויקטור גרן, שמחפש אתרים, באמת הולך בעקבות התנ"ך, וסוקר את תל סקוט, ליד היום שאנחנו מכירים את זה כעין סוכות. יש שם תל עם הממצאים המתאימים, ונותן הסבר מאלף ומסביר שסוכות הזאת שמדובר עליה נמצאת בעבר הירדן, משום שהיא נמצאת בקו שבין סוכות ובין סרטן. סרטן בדברי הימים נקראת בשם צרדתה. צרדתה מוכרת לנו גם כן בעבר הירדן. יש שם מזהים אותה בכל מיני טילים הנמצאים קצת דרומה מאיתנו. לא ניכנס להצעות הזיהוי השונות, משום שיש כרגע מחקר חדש שמחליפים ביניהם עם פצאליס ועוד כל מיני, ובאמת לא ניכנס, אני מציע לכל אחד לקרוא לבד, אבל אחד הטילים שנמצאים באזור מוצא של אוג'ה, פצאל, או אולי אפילו הג'יפטליק, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל הם נמצאים בעבר המערבי של הירדן. ואם כן, סוכות הזאת נמצאת בצד המערבי של הירדן, מזוהת בתל שנוסע עד היום את השם תל סקוט, הוא תל סוכות של הערבים, משמרת הארץ, משמרת את שמותיה. ראוי לציין שכאן באזור הזה צריכה להיות עוד סוכות, שהיא מחנה צבאי. מחנה צבאי ברור שנקרא מחניים, אנחנו רוצים כאן בסיפור של מפיבושת שעוצר במחניים, אבל מאיפה אנחנו יודעים שיש פה עוד מחנה צבאי בשם סקוט, סקוט? מהרמים, זה נכון. דבר נוסף רבותיי, סיפור אוריה החיתי. מה הוא אומר לדוד המלך שדוד המלך הולך לאשתך, יש לך חופש, קיבלת גימל, פס, יאללה, לך לאשתך, תעשה מה שצריך לעשות. מה הוא אומר לו? הלוחמים, כאילו יושבים בסוכות, ואני יושב פה עם אשתי, מסרב, ולכן למעשה מוביל את ההמשך של האוריה החיתי, למעשה צריך ללכת על מנת שלא יהיה את הבעיה שעלולה להתעורר בעקבותיה. אז זו סוכות אחרת, ולכן העמק הזה שאנחנו נמצאים למטה הוא עוד שם מקראי בשם עמק סוכות, על שם סוכות שנמצאת כאן. איזה מהסוכות? זה יכול להיות סוכות במזרח הירדן, במעבר יבוק, סוכות בעבר הירדן המערבי שנמצאת בקצה השני באזור סוכות מחולת תל סקוט, או סוכות כאן שנמצאת פה במעברות הירדן, והיא ככל נראה מחנה צבאי. אז זה שיש כאן מחנה צבאי, מעבר לסיסקורים המקראיים על מחנות צבא שנמצאים שם, ארם, מחניים, סוכות, החפירות הארכיאולוגיות שתכף נגיע גם כן בהמשך לאותה חירבת אל מחרוק, נקודות צבאיות, הם לכן מלמדות עליהם.